קח אותנו לטיים סקוואר בניו יורק, שם יש פרסומת חדשה בתלת מימד. אז אולי הילד מהאייטם הראשון יכול לקחת אותך לטיים סקוואר, לא אני. קוקה קולה תמיד מובילים את שוק הפרסומות, את שוק הפרסום בכלל. בטיים סקוואר 300 אלף איש עוברים ביום, סימן ששם צריך להשקיע בפרסומת לא מהעולם הזה, וזה בדיוק מה שעשו, נראה די מדהים. הדבר הזה הוא בגובה של 6 קומות, וזה פרסומת אחת רובוטית תלת מימדית, קשה אפילו להסביר מה שקורה שם. יש שם 1760 מסכים שיוצאים ונכנסים, ופשוט יוצרים אפקט תלת מימדי מטורף. מדהים. וכל מי שעובר, אותם 300 אלף איש, זה פשוט הפך להיות מוקד עלייה לרגל השלט הזה. כל האנשים שעוברים שם נחשפים, שוב, פרסומת, מה לעשות, אבל עולם הפרסום בכלל עובר איזושהי מהפכה. תלת מימד, אנחנו נתחיל לראות פרסומות מרחפות, וירטואליות, טוב, אמיתיות. טוב, לא תהיה ברירה אלא לנסוע ולפגוש את הפרסומת הזאת מקרוב. אין ברירה. גיא שחר, תודה רבה לך.